היי חברים, אני פה בחדר שלי ורואה משהו בטלוויזיה. עכשיו מתחיל הלילה כאילו, וסתכלו כמה מנויים יש לי. תודה ל-374. אני רוצה שנגיע ל-400, אבל מה שאני הכי רוצה להגיע זה ל-1000, אז שזה אי אפשר, אנחנו עדיין אפילו לא בחצי הדרך. אז כאילו, אם נגיע ל-400, אני יעשה משהו. אז בבקשה, תעקבו, רק ללחוץ פה למטה על הכפתור האדום, איפשהו פה, ורק זה, לא עולה כסף, לא כלום. ותתנו בלייק לכל הסרטונים שאתם רואים. אז ביי יוש.